נשיא המדינה יצחק הרצוג ורעייתו מיכל ערכו ביקור ב-16 במאי במנזר נקדימון ויוסף איש רמתיים הצדיקים ברמלה בליווי ראש העיר מיכאל וידל. האב עבד אל-מסיח והאם כהן הקהילה הלטינית ברמלה קיבל את פניהם בהשתתפות מספר כהנים ובני הקהילה. בנאומו ברך האב פעים את הנשיא הרצוג ואמר, היום התווסף שמך לרשימת המבקרים במנזר, יחד עם שמותיהם של נפוליון בונפרטה ונשיא המדינה לשעבר שמעון פרס. יצוין כי המצביע הצרפתי נפוליון בונפרטה כבש את העיר רמלה בשנת 1799, ושהה במנזר זה שהיה אכסניה לקליטת עולי רגל הבאים מנמל יפו לביקור בארץ הקודש. האב פעים התייחס לפסיפס הדתי הייחודי של תושבי העיר והדגיש את חשיבות החינוך בדו-קיום. אנו פועלים רבות למען שלום ואחדות בין תושבי רמלה ונגד אלימות וגזענות. האב פעים קרא לנשיא לפעול למען חיזוק המאמצים בעניין זה, מתייחס לתפקידו של המסדר הפרנסיסקני לאורך מאות שנים בלימוד דורות את הערכים האנושיים הנעלים לצד המדע. הנשיא הרצוג בירך בנאומו את הקהל ואמר כי הרבה שנים חלם לבקר במקום מעניין זה, והוסיף, נשיא מדינת ישראל מחויבות עמוקה לדאוג לטובתם ורווחתם של הקהילות הנוצריות בארץ הקודש, ואני שמח שבביקור הזה ברמלה אנחנו מבליטים גם את האבן היפהפייה בפסיפס של רמלה שהוא הסיפור של הנצרות ברמלה. הנשיא ציין כי בתי הספר הנוצריים הם הטובים בארץ והחל להם הצלחה. בסיום נאומו אמר הנשיא כי הוא מצפה לביקורו של האפיפיור פרנסיסקוס בארץ הקודש בחודשים הקרובים. לאחר מכן הנשיא צייר באגפי המנזר וקיבל הסבר על תודות הפרנסיסקנים ופעילותם בעיר מאז 1296. אז הגיע לחדר שבו שהה נפוליון וגילה עניין בפרטים הקטנים. השלב הבא של הסיור היה בכנסיית המנזר, שם קיבל הסבר על פטרוני הכנסייה נקדימון ויוסף איש רמתיים. בתום הביקור העניק האב פעים מתנה לנשיא המדינה, אשר הצטלם לאחר מכן עם הנוכחים מבני הקהילה.